דיפלומטי בין בריטניה לאיראן מחריף ומגיע לשיא. לאחר שסטודנטים תומכי השלטון זרו ארז בשגרירות בריטניה בטהרן, בריטניה הבטיחה צעדים חמורים והיא כבר מקיימת את הבטחתה. The Iranian charge in London is being informed now that we require the immediate closure of the Iranian embassy in London and that all Iranian diplomatic staff must leave the United Kingdom within the next 48 hours. בנאומו התקיף הדגיש שר החוץ הבריטי ויליאם הג כי שום משבר בין המדינות לא מצדיק התנהגות כזו. הג הבהיר גם כי למרות הכחשות השלטונות בטהרן הוא משוכנע כי היה לו חלק בתקיפת השגרירות הבריטית. The idea that the Iranian authorities could not have protected our embassy or that this assault could have taken place without some degree of regime consent is fanciful. שר החוץ הבריטי אישר גם כי בריטניה פינתה מאיראן את כל אנשי הסגל הדיפלומטי שלה וסגרה את שגרירותה. גם גרמניה השיבה את השגריר שלה מטהרן ואיטליה שוקלת כעת לסגור את שגרירותה באיראן. ארצות הברית ואירופה שוקלות להטיל אמברגו על הנפט האיראני. במקביל, ארגון הסטודנטים הקיצוני שהיה אחראי לביזה אתמול, יהיה היום בצעדים נוספים כלפי בריטניה שיהיו פוגעניים יותר. בסוכנות הידיעות האיראנית הרשמית אף דווח כי המפגינים שפרצו לשגרירות תפסו מסמכים סודיים, מה שאפשר לפרש כמתן לגיטימציה למהלך מצד השלטון. اقدام عجولانه در شورای امنیت برای محکوم کردن اقدام دانشجویان برای سرپوش گذاشتن بر جنایات گذشته انگلیس و آمریکا است. כזכור היחסים בין הרפובליקה האסלאמית לממלכה המאוחדת התעררו לאחר שלונדון הטילה סנקציות על הבנק המרכזי של איראן. טהרן מצידה החליטה ביום ראשון על הורדת דרג היחסים הדיפלומטיים. ניתן לשער שלא רק הסנקציות גרמו לסטודנטים האיראנים לעשות את מה שעשו. את הלהט חיזק גם הפיצוץ המסתורי באספהאן לפני יומיים. כיום, אחרי המשבר שנוצר, הדעות ברחוב האיראני חלוקות. מה נעבדה מנה כחלי עג'ולונה תעשים נגירים. כל שנוצי תר בושה, בג'יד בושה כדי חודי נקרה, לטמי נחורה, ולאחרי אנגליש הם יגיע זגוזת בוזוג אורפה. תשמי מגיד תחיל חובה דיגה, הוא נועד דאולת כופר עשתה, אינו אסלומי עשתה, אינשאללה. מחר צפויים להיפגש בבריסל שרי החוץ האירופאים ולדון בצעדים הבאים. כך שסגירת השגרירויות בטהרן זהו אכן משבר דיפלומטי חריף, אך נראה כי מדובר רק בקצה הקרחון.